מאזינים, צופות וצופים, השעה עכשיו כמעט 3 לפנות בוקר ואתם מצטרפים אלינו לתוכנית הישר לתוך חלום של קובי בונומו. כן, אותו קובי בונומו שכבר 43 שנים לא רק מסתובב עם שם מוזר, הוא גם שומע את אותם המשפטים. למה אתה לא עושה משהו בצלחה? אתה הרי כישרון מבוזבז, למה לא נרשמת לכוכב נולד? למה לא נרשמת לדבויס? ולמה איך פספסת את בית ספר למוזיקה? אז הנה התשובה שלו, כאן בחלום, איפה שהכל יכול לקרות, והשמיים הם מקום שאפשר לעוף אליו, גם אם אתה בן אדם, איך נאמר, לא קל במיוחד. בשבועות האחרונים אפשר לשמוע אותו שר באופן מחתרתי, ביוטיוב, בפייס, בשאר רשתות חברתיות, והנה התגלגלה כאן לידי, הקלטה נדירה של קובי בפעולה, ואני רוצה להגיד לכם שאם אני הייתי מנטור, ואני מת להיות מנטור, הייתי מסתובב בשבילו, עם כיסא, בלי כיסא, במיטה, איפה שלא הייתי. עכשיו, כל מה שנשאר הוא להתרווח בכיסא ולהקשיב לגרסת הקאבר של קובי לשירם של החלומות הגבוהים. אנחנו כמובן נעשה את מרב המאמצים להביא אותו להתארח באופן אישי באולפן לביצוע אנפלאג של השיר הזה. אני מקווה שאתם תתרגשו כמוני. קובי, אנחנו עוד נשמע לך. Oh yeah! אינך יכולה ככה סתם ללכת, אינך יכולה לעזוב אותי, אינך יכולה כי עכשיו שלכת, יש גשם בחוץ ואת נשארת איתי, אפילו אם תגידי זה לא כדאי, אפילו אם תגידי לא אין לי פנאי, אפילו אם תגידי לך לך מעליי, אם רק תבקשי להרגיש בבית את שחור צמתך חרש על הטף, ואם תבקשי לא לבכות הליל, אשב לידך וגם אתן לך כתף. הופה! אפילו אם תגידי זה לא כדאי, אפילו אם תגידי לא אין לי פנאי, אפילו אם תגידי לך לך מעליי, ואם תבקשי מעליי לברוח, אפתח את דלתי לך ילדה קטנה, ואם תבקשי את פניי לשכוח, אתן לך בלחי נשיקה אחרונה, אפילו אם תגידי זה לא כדאי, אפילו אם תגידי לא אין לי פנאי, אפילו אם תגידי לך לך מעליי, אינך יכולה ככה סתם ללכת, יש גשם בחוץ